שלום לכולם, שמי ג'ימייקי, ומאז הפרק הקודם אני אגיד לכם מה היה. קודם כל, למה אני סטיב? זה קורה לפעמים. טוב, לא משנה. אז קיצר, אני רוצה להגיד שבפרק הקודם, לא בפרק הקודם, כאילו, באוף קמרה, הסקתי את השריון הזה וצבעתי אותו. הסקתי לי גם כמה עוד דברים. הסקתי בניתי את החכה הזאת, עשיתי את התנורים האלה, וכן. והסיפה שגם, לפי השריון, הסקתי מפרוג'קט, יכולים לחשוב שלי כזר פסק עכשיו. מה שנעשה היום זה, אני רוצה שתראו מה מצאתי, אתם לא תאמינו. נראה לי שזה זה כאן. לא, זה לא זה. זה. לא הקמרה. כן, פשוט נוראים הייתי כאן קודם. אבל מה האבן הזאת מזמנת? מצאתי, חבר'ה, ספאונר של זומבים. כן. ורק שתדעו, זה הטייק השלישי של הפרק הזה. ניסיתי לצלם אותו פעמיים. בפעם הראשונה הפסקתי בגלל הפרעה. פעם שנייה נתקלתי בזה, אז רציתי להפסיק. אוי נו, לא, לילה. טוב, לא משנה. בואו ננסה עכשיו להרוס את הספאונר הזה. מה לכל שיט. אוקיי, בוא נחזור ללילה, לא רוצה שיותר מפלצות יבואו טוב, אני לא יודע אם זה יביא כל מפלצות, אבל אני פשוט הולך, לא רוצה להסתכן. אז כן, חבר'ה, מצאתי. אז כן. אני מקווה שהטק השלישי הזה, אני מקווה שלא תבוא שום הפרעה. אז כן. עכשיו חבר'ה, בזמן שאני הולך לשם, אני רוצה להגיד לכם את ההודעה הזאת שוב. זה בקשר לבונים במיינקראפט, חבר'ה. אני רוצה, חבר'ה, שפשוט באמת תגיבו מה אתם רוצים שאני אבנה. חבר'ה, אני באמת רוצה שתגיבו לי. ותראו, כן. אז אני רוצה שפשוט תגיבו לי בתגובות מה אני אבנה. כלומר, יש לי כבר, הגיבו לי בתגובות מה הרעיונות לבנות, אבל בכל זאת, תגיבו לי יותר תגובות, יותר רעיונות גם. אז כן. נכון, אולי כדאי שאם זה נעשה. יאללה! אין ספונר! הולך לגיהנום. אוי שיט. זומבים. אוי פאק. לא. מה התקלתי? למה לא בדקתי? אוי שיט, אתם צוחקים עליי? וואו, מאיפה הם כולם מגיעים? חבר'ה, הצילו! אוי, נו באמת! אוי, שול, תפוס את הצ'ס! סמק. בוא ניקח את כל הדברים האלה ונעלה לפני שיבואו עוד. סקלטון? אתם צוחקים עליי? אוי, בקיצר, מה היה בצ'סט? דיסק? טאק שם, זה מעולה. אז כנראה מהקריפר. אז כן. וואי, חבר'ה, אני לא יודע אם לחזור לשם. וואו, זה היה משוגע. אוקיי, עכשיו תשמעו חבר'ה. חוץ מהספאונר הזה, אני רוצה פשוט חבר'ה להתחיל
אני רוצה פשוט איירון, אני חייב איירון. לא רק בגלל הכלים, אני רוצה לבנות חווה וזה דורש דלי. כן חבר'ה, זה לא אני רוצה איירון, בשביל דלי מעפן וחסר תועלת. טוב, זה לא חסר תועלת, אבל... אני רוצה לנסות לחפש בדרך הבטוחה לעשות את זה, מבלי שמפלצות יאכלו אותי לארוחת צהריים. וואו וואו וואי, איי חרא, איזה סקלטון. בבקשה שאין פה שום זומבים. אוי נו, ברור. קריפר! אני לא מופנע. שלא תהרוג אותי. שלא תהרוג אותי. קריפר, בבקשה, אני מתחנן בפניך. לא, אני עומד למות חבר'ה. זומבי. לא. אוי לא, נו באמת. לא! לכל הרוחות. לא. עכשיו אני צריך לחזור לשם? נו באמת. איי, מה אני אעשה עכשיו חבר'ה? חבר'ה זו הפדיחה, איך אני עכשיו אחזור לשם? יש לו את השם טאג וכל זה, יוי חבר'ה. איי. איזה אחלה, איזה חרא, איי. אוי, זומבי מאפנים. איי, למה חבר'ה? זה בגלל הסטיב הזה, שיט, איך אני עומד להשיג את כל זה עכשיו? אני חשוף. טוב, אני נתח את הכל מהר. עכשיו בוא נעוף מפה. עזוב אותי בשקט, לא עשיתי לך דבר. לא, נו כבר. טוב חבר'ה, אנחנו ביותר מדי לחץ חבר'ה. בוא נלך. נו כבר. נו לעזאזל מתקיות האלה. צא מפה. חבר'ה, וואי, איי. חתיכת. לא. איי, חבר'ה. אם אני אמות עוד פעם. וואי. נו באמת, מתתי פעמיים. ואני עוד על איזי, איזה נוב אני. טוב, זה לא כזה אשמתי, זה אולי בגלל התקיות שמפריעות לי. איי. כלומר, נכון, התקיות האלה לא חזקות מדי, אבל וואי, איי, כל החרא, זה נו... שתי סקלטונים? אתם צוחקים עליי? מה זה כל החרא הזה? איי, בבקשה תגידו לי שחרר וזאת. בוא נשים את החולצה. נהפך, הנה זה. בוא נראה אם אני יכול עכשיו לתת להם לאכול. מצטער את הלב. אל תגידו לי שמשהו נפל לשם. לא באמת. איי. טוב חבר'ה. איי. מתתי פעמיים. יאללה. וואי. בשביל איירון כל זה. איי. טוב, אני באמת צריך למצוא איירון, אבל... איי. וואי, לא מאמין שפעמיים מתתי. אני כן צריך למצוא שיטה למצוא איירון. תימא, אני אמצא איירון אוף קמרה. טוב, בטייק הקודם, בטייק הראשון שצילמתי, הרגתי עכביש ועשיתי לך גדיים. אז בואו נדוג כמה דגים, קצת, נרגע קצת עם דגים. איי. באמת.
מה זה, המגפיים שלי לא פה, אה? או שזה היה מכנסיים? טוב, לא משנה. בכלל, היו לי מגפיים או מכנסיים? שיהיה. נרגע קצת, נדוג אולי דג או שתיים, אני צריך לסיים את הפרק הזה. וואי, איי. בונה. פעמיים מתתי. דוג עוד. וואי חבר'ה, אני באמת סליחה. וואי, כל המפלצות האלה. אני באמת חייב דחוף איירון, אז... טוב, יאללה, זה מספיק. אז כן חבר'ה, אז קיצר חבר'ה, מקווה שאהבתם את הסרטון ואולי אפילו צחקתם קצת על המוות שלי. אז קיצר, אני מקווה שאהבתם את הסרטון. אל תשכחו להגיב מה לבנות לבונים במיינקראפט, ואני מקווה שיהיה לכם יום טוב.